שוב שלום לכם. כן, אז אני חושב שהגיע העת לצאת לדרך, עמיחי, ואין מתאימות, אתה יודע, משתי קבוצות שסוף סוף נשמו אתמול לרווחה אחרי ניצחונות שהשיגו אחרי באמת תקופה מאוד מאוד ארוכה. יש לנו נציגים מאושרים שיספרו לנו לפחות, כי אנחנו לא מכירים את ההרגשה הזו, איך זה מרגיש אחרי ניצחון. לילה טוב לשביט אלימלך של הפועל פתח תקווה, וגם ליל מנוחה לברק בדש, שחקן הכוח עמידר. לילה טוב. רגע, וגם עוד טיפשחת. איך הורדתם לו סטטוס קפטן, איך? הוא גם קפטן הפועל פתח תקווה. אוקיי, נכון, זה חשוב. מאוד מאוד חשוב. אז חשוב לי לשאול אותך שביט, בתור אדם שניצחונות, לפחות אני, הם לא חלק משגרת יומו, לנצח את מכבי תל אביב בדקה ה-90 מפנדל מפוקפק, זה משהו שגורם לבן אדם הממוצע לחוש, לא יודע, אורגזמה, עושר, גילאי. אתה אוהד, אני יודע. לבן אדם שמנצח. לנצח בכל משחק, דקה בשנייה האחרונה, למעשה אחרי הפנדל השופט שרק לסיום. זה עושר שאין כמותו בקטע הספורטיבי. אבל לך באופן אישי יש עדיין תחושת דרבי כשאתה פוגש את מכבי, למרות שאתה כבר משהו, לא בהפועל? יש משהו בהכנה קצת יותר... בקיצור, זה לא ניצחון רגיל. מרגש ויותר חד, אבל שוב, לנצח כל משחק בדקות הסיום, כל ספורט להגיד לך שזה הכי משמח. ברק או זלטן, מה אנחנו, על מה אנחנו סוגרים? אתם מבחינתכם לא מוכנים לוותר על המקום בליגה, עושה רושם. לא. ממש לא. לא הרמנו ידיים, אנחנו גם לפני זה לא הרמנו. ברור שהניצחון הזה נותן לנו הרבה אוויר להמשך ותנופה. תראה, בוא לא ניתמם, גם אני ואתה אמרנו שהם לא ירדו ליגה. אנחנו חרטנו על דגלנו זה שהכוח לא יורד את השנה. וזה גם מה שדודו אומר לכם כל הזמן? כל הזמן. כל הזמן, הצוות המקצועי, ההנהלה. הם נותנים לנו הרבה שקט, צריך להגיד, וזה נותן לנו ביטחון. יש שקט שנותן ביטחון, ואני מקווה שזה יעזור לנו להישאר בליגה. הנה סיפור מעניין על זלטן. ספר לנו סיפור. זלטן, אגב, זה רק הזרים בכוח עמידר רמת גן, ככה קוראים לו, הישראלים זה כבר ברק, גם המשפחה לפחות כך אני מבין, אבל זלטן הקטן כאן שיושב לידינו, שיחק איתי בהוד השרון, בליגה ב', אגב, המאמן היה לא אחר מאשר בנו של שלמה שרף, אבי שרף. אגב, אבי באיזשהו שלב יצא למילואים, אז שלמה בעצמו בא לאמן. בדרך כלל אתם לא מאמינים לי, אבל הוא פה לאשר את הדברים האלה. 12 שערים הוא כבש באותה עונה. היה חלש מאוד, חלש מאוד לפחות. חוץ מה-12 שערים האלה, זה לא ברק שאנחנו רואים היום, ברק היום שאנחנו רואים שחקן הרבה הרבה יותר טוב. טוב, איך הוא? ואגב... איך הוא? רק דברים טובים. כן, שוער לא רע בכלל. שוער לא רע בכלל, היה לי קשה לתת לו גולים. אתה שביט יצא לך לראות אותו בפעולה? האמת שלא, הוא סיפר לי על זה רק שבוע שעבר. כן. אז חבל. אני חושב שבפעם הבאה אנחנו ניקח את זה לאיזה מקום של לבדוק את יכולת... כן, מה שמעניין אצל ברק, שהוא בכלל חשב באיזשהו שלב שם לפרוש, לעזוב. הוא ראה שהוא לא מתקדם, רק אחר כך הוא עבר לרמת השרון, אקו, עמידר, ואז ככה למעלה. והיה איזשהו שלב, אני חושב שכאילו אמרת לעצמך, אולי אני לא מתאים. זהו, זה יותר נכון ככה להגדיר. לא לפרוש, אבל אמרתי, לא היה לי מזל, את האמת, הרבה. אמרתי, אולי אני ארים ידיים ונעשה את המזל שלי במקום אחר. אבל בתוך תוכי תמיד ידעתי שיבוא לי המזל, קצת מזל הזה, אז אני אצליח להרים את הקריירה שלי למעלה, ואני שמח שזה קרה לי. ואם אני לא טועה, שיה שלף אותו, נכון. ויביא אותו להפועל תל אביב. נכון, שיה. אגב, אפרופו, הניצחון שלהם אתמול על קריית שמונה, ואם יש משהו שבולט העונה בקריית שמונה, שאתה הותרת שם חלל מאוד רציני בשער. קודם כל, הניצחון שלהם פתח את הליגה... לגמרי. בקטע של התחתית, ועשה לא הכי טוב לקבוצות שמתחרות על הירידה. אבל באמת, שפו לכוח. ולא ענית על השאלה של אביחי. מה יש לי לענות? אתה יודע, אני עונה על שאלות שאיפה שאני נמצא. בקבוצה שאני נמצא, אני אענה לך כל יום וכל הלאה על השאלות. אני חושב שאתה לנו עונה מדהימה. עונה מדהימה על קריית שמונה, לא יודע אם יהיה אפשרי לשחזר עונה כזאת. מעבר לגעגועים לפיח של המרכז ול... שבעיות החנייה, מעבר לזה. מה... תשמע, הייתה באמת עונה מדהימה. אני מלכתחילה ידעתי שאני אבוא לעונה וליותר. צפית שגם תבוא התחסקות אחרי? זאת השנה שהתחתנתי, שנה שנולדה לי בת, אז ככה שלתל אביב עם הובה כמון היה קשה לעשות עוד שנה שם. הייתה לי שנה באמת מדהימה, נהניתי מכל רגע. יכול להיות גם שהערכת מראש את הנפילה הצפויה אחרי היישה כזה? לא, פחות בפן המקצועי. יותר הסתכלתי על הפן האישי, שבאמת אמרתי שנה, הספיק לי, ונחזור למקצוע. איך באמת מרגיש לך עוד עונה ועוד עונה? מבחינתנו, לפחות גיל 45-50, אנחנו מסמנים אותו כיעד פרישה. לגמרי. גם שחסקי שוקל לחזור, אז מה? בדיוק. זה לעוד עונה, אגב. 37 של שוער, זה בסדר. 21 של כל שחקן אחר על המגרש. לגמרי.
כן. רואה את הפרישה באופק? כי אנחנו לא רואים אותה. זה יותר להרגיש מאשר לראות, האמת. חושבים, אבל כל עוד אני נהנה מכדורגל, ואמרתי את זה לא פעם ולא פעמיים, כל עוד אני אמשיך ליהנות מכדורגל, אז אין שום סיבה שאני אפרוש, למרות שמחשבות תמיד מתרוצצות בראש. אז אנחנו מדברים על עתיד וכדומה, אני אשאל אותך ברק, איפה אתה רואה באמת את העתיד שלך? כבר היית גם בפועל תל אביב, גם בני יהודה. עוד השרון עם שחצקי. בוודאי, ועוד רשימה מכוערת, אמרנו, עמידר וכדומה, או שחזר לעמידר בעצם בגלגולה הנוכחי. אתה מכוון שוב למעלה, או שמבחינתך גם להוביל את הכוח לאליפות ראשונה אחרי 30 שנה, נכון? משהו כזה. אז השיר הגדול של צביקה פיק, כן. קודם כל, העתיד הקרוב שלי זה באשדוד, אם אתם יודעים, אז רכשו את הכרטיס שלי. ג'קי בן זקים שם. למה לא סיפרת לנו? לא נתתם לי את האפשרות. לא רק אותו אגב רכשו. רכשו עוד איזה שני שחקנים משם, נכון? את עידן ויצמן גם. גם את עידן ויצמן. זה סוג של עסקה בין גל יוסף לג'קי בן זקן, אז עכשיו... אז החל מהעונה הבאה אתה בעצם שחקן מבצע מחשדוד. כן. כרטיס השחקן שלך. כרטיס השחקן שייך להם. יכולים, אני יכול גם להשאיל אותי לקבוצה אחרת, אבל בגדול, כן, אשדוד זה התחנה הבאה. יצאנו פה עם סוג של פרסום ראשון, יונתן. וואו, וזה באמת מרגש. אבל עוד לפני אשדוד, איך זה לשחק, לנה? אתמול ראיתי 200 איש היו בווינטר. זה לא הכי כיף, אבל אני תמיד אומר על האוהדים של הכוח. אולי זה עדיף, ככה אתם יכולים לשמוע את הצעקות של דודו. אני לא יודע. הם אמנם מעטים בכמות, אבל הם מאוד איכותיים. הם דואגים שנשמע אותם, הם דואגים שנרגיש אותם, הם באים לאימונים המסכמים ו... הם בסדר, הם בסדר גמור. רגע, מה עם המועדון חשפנות? מתי זה קורה? וזה קורה? לא, אני לא חושב שזה קורה. וואלה? כן, בסוף זה בוטל. אוקיי, לא, כי דובר על... מה מדובר, מוטי? כן, דובר על... אתה אגב נוסע לאלעד כשחקן המצטיין או כשחקן שכבש, אני מבין, מטעם האוהדים, ועידן ויצמן זכה באיזשהו... בתכשיט. אז יכול להיות שזה יבוא גם על חשפנות באיזשהו שלב, אבל דיברתם איתו על הקהל של הכוח עמידר רמת גן, לא זה... שביט לא שמענו אותו מדבר על הקהל של הפועל פתח תקווה, קהל שמגיע אבל לא מעודד, כסוג של מחאה נגד ההנהלה. יש כמה בעיות שלא פתורות משנים עברו. אני, כמו שאתם יודעים, רק השנה בקבוצה, אז ככה שקשה לי לחוות דעה נחרצת. מי צודק. כאן או לכאן, אבל אני יכול להגיד לך שבמשחקים שציפינו שצדון יתמלא, הוא יתמלא. התמלא בגדול, מה שנקרא. הכזבנו בשני הפסדים בדרבי ועוד הפסד נגד מכבי חיפה. אבל זה קהל עם פוטנציאל אדיר, וחבל לי שבאמת הוא מוכה נגד הנהלה, כי אין פה שום סיבה למחות נגד הנהלה, שעושה עבודה מצוינת. כמה מפריע לך שאתה לא משחק בגביע המדינה, אגב, שסניר דורי ככה מקבל את הקרדיט מזלצר וממחפוד? תשמע, שאלה טובה, אני... כן, כן. מדי פעם יש לו אחת שכזאת. חשבתי עליהם. קודם כל, הגביע בחיתולו, מה שנקרא. נכון. נראה, נעבור שלבים. גם סניר באמת הוא חלק מהקבוצה, וגם סניר צריך לקבל את הדקות משחק. זה בסך הכל מדובר בשוער העתיד של הפועל פתח תקווה. לא רק סניר, יש עוד שוער שמתאמן איתנו, שזה צליל, שוער נבחרת הנוער. חתוקה. זה שני שוערים שצריכים לקבל את הדקות שלהם, על מנת שהצוות המקצועי יראה אם הם יוכלו להוביל את הקבוצה בשנים. שביט, סניר, צליל, איזה שמות נהדרים לשוערים. מצטלצלים. אם לא היינו שוערים, היו אומרים שמות כאלה בחיים לא יצאו שוערים. אם לא הייתם שוערים, הייתם בפילרמונית או משהו שכזה. יכול מאוד להיות. ברק בדש, שביט אלימלך, מרדכי פשחצקי, עונג גדול, בהצלחה חברים. תודה רבה. תודה. תודה. קבלו את כל הדרמות, את כל הגולים, ואת כל הנוקאוטים של ליגת האלופות על מסך אחד. ערוץ הקיבוץ עם כל מפגשי ההכרעה בשלבי הגמר של ליגת האלופות. שלישי ורביעי, רק ב5 פלוס לייב.